טוב, זה המחשב שאנחנו רוצים להצפין את כל קונן C שלו. זאת אומרת, לא להצפין קובץ בודד, כן? לא לעשות My Computer, לבוא לתיקייה כלשהי ולהצפין, נניח קובץ כלשהו בודד, או תיקייה בודדת, להפוך אותה לירוקה. אנחנו רוצים לא להצפין משהו אחד, אנחנו רוצים להצפין את כל הקונן, את כל קונן C, למקרה שמישהו יבוא ויגנוב לנו את המחשב, הוא ינסה לפרוץ לנו דרך CD חיצוני, דרך בוט חיצוני, כדי שאי אפשר יהיה לעקוף את מערכת ההבטחה שלנו דרך בוט חיצוני. מצוין, איך מצפינים את הכל? עם ביטלוקר. אנחנו באים ולוחצים על קונן C, ויש פה turn on ביטלוקר, להצפין את קונן C, שכל המידע בארדיסק יהיה מוצפן, ובוט מ-CD חיצוני לא יצליח לעקוף אותו. יש לזה גם ממשק בקונטרול פאנל כזה, ביטלוקר, ואני יכול להפעיל ביטלוקר על קונן C, או על USB, יש לי פה USB, אני יכול גם להפעיל עליו ביטלוקר, והמידע ב-USB יהיה מוצפן. זה נקרא ביטלוקר to go. אני רוצה להצפין את הביטלוקר, והוא כותב לי, תראה, אתה לא יכול כי אין לך TPM. TPM זה רכיב בלוח M, שמאחסן, כמו USB כזה, רכיב בלוח M, שמאחסן בתוך הלוח M, את התעודה הדיגיטלית שמצפינה לי את כל המחשב. יפה מאוד. אז אנחנו עכשיו, אין לנו TPM, אין לנו לוח M כזה, אז אנחנו במקום זה נגיד לו לשים את זה ב-USB. בשביל זה הכנתי דרך אגב פה USB, אתם רואים יש לי פה USB, אני רוצה לשים עליו. טוב, אז בואו נעשה את זה. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו באים לגרופ פוליסי, GP Edit. למה גרופ פוליסי? כי בגרופ פוליסי אני יכול להגיד לו שלא ישתמש ב-TPM, אלא ישים את זה ב-USB. אנחנו באים לאדמיניסטר.